מה קורה חברים, כאן אוריאל בעוד סרטון אדיר של בול סטארס, והיום זה פתיחת אבות. יאללה, בואו נתחיל. נתחיל את הפתיחת אבות ויאללה בואו נתחיל ב... ג'יימסים והכספים. ג'יימסים, כספים קצת. כפי שאתם רואים, זה פתיחת אבות לא כזה טובה. אז בואו נתחיל מהברוואלה. רגע, בואו נגיד להם שאני... אני... עכשיו... פותח... בראול בוקס. יופי זה. אומייגאד, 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 יצא לי ספראוט. ספראוט, מי היה מאמין? יצא לי את ספראוט, אני... יצא לי את ספראוט. יואו. Oh my god! Sprout! מה הסיכויים שזה יהיה בברול בוקס? יאללה, הם בולים, יש לי עוד ברוואלה, יופי, ברוואלה. עכשיו, ביטבוקסים. לא יצא כלום. בואו נראה. לא יצא כלום. האם יצא משהו? אומייגוד, למה יצא משהו? אמן, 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 אמן. לא יצא. בואו נראה את זה. אמן, יצא משהו? טוב, בואו נראה. בואו נראה את הברוואלה הזה. הביט בק לא יצא. בואו נראה כמה מגה בוקסים. רק מגה בוקס. יאללה, יאללה. מצטער על הרעשים ברקע? לא, יצא חמש. איזה בסה. רק ספראוט. יואו, אומייגאד. אשכרה, ספראוט. דמות חדשה, פתיחת תיבות מעולה להלאה, אבל קצרה. בואו נשים את זה הכל. ספראוט, יאללה, נצטרך להרשים ברקע, יאללה, יאללה, אין לי כלום, זהו רק את זה. את הכל ספראוט, ובואו נעשה משחק עם ספראוט, הדמות המטורפת, בואו נחפר אותה. אז בואו נחפר ספראוט, יופי. דרומת כוח. יאללה מוסיקים. יאללה. אומייגאד, אשכרה ספראוט. יואו, אומייגאד. אפילו לא חשבתי, טוב נו. אז בואו נעשה זוג, כי אני לא אוהבת ספראוט בסולו. אתם יודעים, אני כבר משחק עם ספראוט ומשתמש ילדות שלי. אבל אשכרה, ספראוט. מי היה מאמין? ספראוט. אומייגאד. הדמות המטורפת הזאת. אומייגאד. מה אתם אומרים? האם ננצח במשחק הזה? אני אומר שכן. אולי לא. אומייגאד, אשכרה ספראוט. ספראוט, הדמות המטורפת. Mm-hmm.
בוא, אל תעשה לה יולטי מצידי. יופי. נו, למה עשיתי את זה? טוב, נו. ניצחנו את המשחקון הקוטמים. האם נדר ניצחנו את זה? טוב, ניצחנו. ג'י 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 ג'י. יואו. אז כן, נגמר פה לסרטון. מקווה מאוד שנהייתם כאן עוד סרטון אדיר. יאללה, ביי.